אתה רחוק, זהו, ככה די אוי זה, הופ שמאלה עכשיו, היה גיש לך לפה, כולו לא רצוני, זה 120 מטר בו לא, עדיף שהוא יהיה פה הוא צריך להביא אותו חצי מטר לכאן וזהו, מה זה הוא יוצא? אבל תמשוך עוד את הכננת, אח שלי כן, כבר לא עובדת כננת לא עובדת? אבל שם מה יש? איזה כננת עובדת? שלנו? כן מה קרה לה? אני לא כוח, אני אוהב את השבת תעמוד דודו, תעמוד ותסבל אתה חיית על הציודים אחר כך שלך לי תמונה? תכין לי כבר פתק עם ה... שלא נלך לאיבוד אלכסנדרה תודה את צילמת מההתחלה, נכון? כן, הייתי פה, ראית את הפלופים שלכם. צילמת את הפלופים? היה צריך, אבל אתה יודע איך זה. אני לא אחראית על איכות, אבל... לא, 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 מאחור. תקבל איזשהו תיעוד. זהו, עצור. הנה, הוא מסובב אותו, הנה, יופי. אלי, הוא מסובב. רק הוא יסובב אותו. רק הוא יסובב. תגיד לי שאתה רוצה שתישאר. איך. חכה, חכה רגע, אתה תקשור אותו, תקשור אותו לפעם. הוא יתקשר גם לכיוון ההוא. שניכם לפה, לא אחד לפה, אחד לשם. אני מותח, עכשיו אני לא יכול למשור. תקשיב, תמשור את הטיפה. אותו לא זז. מה אותו מת? תשחרר אותי. תן לי רגע, תקשור. תחזיק אותו, הוא ניסה לשפוס פה את הג'אנט המסתובב של הדבר הזה, זה חן מהפרצוף, כן, נכנסתי לאטרף, תפסתי אותו מהאוזן. מי, זה שהם קרחת? טוב, יש לי פה קצת... יאללה, לתת, אלי! בואנה, בואנה, לך הביתה, לך אלי פה, שלי פה. אבל איך שהוא... אז הוא ימשוך אותך גם לי. של מי הלבן? שלושם? עסוק, כן. סלם, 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 ישר, סע, סע. רגע, יניב, חכה. יניב, סע. יאללה, סע, סע, סע. סע, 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 סע. אני שואל אותך, אול ישמה וזה... יותר מדי מהנדסים, חבר'ה, יותר מדי, אחד יחבר, מה קרה לכם? אלי, אלי, שחרר אותו, שחרר! הלו, הלו! שחרר אותו לגמרי! שחרר את הרצועה! סרט רע, יאללה, שיגמר! אני לבד עכשיו! אתה, תירגע. תירגע על רגע. אני הייתי נותק קצת רברס. מה יופי, לצד, מה יופי. תן, תן עוד אחד, יניב. לא, לא, עכשיו רגע קדימה, לא אחורה. אתה איתי? כן, יניב, עצור. יניב, תן. יאללה, נער על הכלב. יניב! יניב! מה מכה? יש פה רק עוד צירייה, אתה רוצה מכה? לא, לא. אני משלם, עזוב אותו. צריך עוד, אלי. עוד חצי זווית עיניים. חבר'ה, אבל בוא נעזור רגע. חבל, חבל. דבר רגע. בוא, חבר'ה. עדיף לעצור שנייה, שתי דקות חצי.